לכם והרי החדשות איתכם עד השעה 5, עדכון האמצע של היום הזה, הנה מה שקרה היום. הבוקר נכנס לתוקף הגל השני של הסנקציות האמריקניות על איראן. ראש הממשלה נתניהו מברך ומגדיר זאת יום היסטורי. באיראן, מצד שני, מבטיחים שהסנקציות לא יכריעו אותם והם ימשיכו למכור נפט. שישה חשודים נעצרו הבוקר בחשד למעורבות בהברחת יהלומים בשווי 300 מיליוני שקלים. אחד המעורבים בפרשה שעדיין לא נחקר הוא איש העסקים לב לוואי, והוא נמצא כעת ברוסיה, מיד נרחיב בפרשה הזאת. הוארך מעצרם של הנהגים הפוגעים בתאונות הקטלניות בכביש 90. עורך דינו של נהג המשאית מהתאונה אתמול טוען, מי שאשם בתאונה הוא נהג רכב ההסעות. בדואר ישראל נכנסים לכוננות ספיגה לקראת חגי הקניות הבינלאומיים. הם שם כבר הודיעו שיתגברו את מערך המיון והשילוח של החבילות. תכף נשמע אם זה גם יעזור. וגם בשמונה בחדשות הערב, מדוע הטיסות לאירופה זולות יותר מהטיסות מתל אביב לאילת וממנה? מיד כל אלה ועוד כמה דברים. קודם כל נצא להפסקה ממש קצרה, מיד איתכם. מגיל 5 אני מקבלת מחבת וסדינים בתור מתנת יום הולדת. אישה של בית, מיד אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. ככל שהעולם דוהר קדימה, הבנק עבר לשיטה שאתה מדבר למכונות. הם נשארים מאחור. תלחצי פה, תלחצי שם, ועד שאני אלחץ, אני מגיעה לקופת חולים. יותר ממיליון קשישים בישראל מרגישים מנותקים מחברה שאותה הקימו במו ידם. אנשים אלו שקופים, לא סופרים אותם, הם לא מעניינים אף אחד. לא ארץ לזקנים, סדרת כתבות, השבוע בחדשות הערב. כאן 11. מחר בבואו לאכול איתי. קדרת המכשפה. וואו וואו וואו. אתם מוזמנים. זה ערב שונה וצעיר ורענן. אוו, לארוחה מהגיהנום. מלא. שזה לא יהיה הסוד האחרונה שלנו, לא נשמור. נגיע לבית חולים. בואו לאכול איתי. תוכנית אוכל אחרת. מחר, אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. דברי החדשות, שוב שלום לכם, אנחנו פותחים בסנקציות על איראן. הבוקר בשעה 7 שעון ישראל נכנס לתוקף הסבב השני של העיצומים שהטילה ארצות הברית על איראן לאחר שפרשה מהסכם הגרעין. בתגובה, ראש הממשלה נתניהו הכריז כי זהו יום היסטורי, ואיראן סיקורל, באיראן פחות מתרגשים, מבטיחים שהם ימשיכו למכור נפט ואפילו התחילו היום בתרגיל צבאי. נכון רינת, באיראן הם מנסים לשדר עסקים כרגיל, הם לא מושפעים ממה שקורה, ואנחנו רואים גם לא מעט ניסיונות להציג את עוצמתה הצבאית של איראן, תמרון שחל רק היום, מטוס קרב חדש שאיראן מציגה, כל אלה ניסיונות להרגיע את העם האיראני, להבהיר לו שהמצב תחת שליטה, למרות שללא ספק מדובר בסנקציות החריפות ביותר שמושתות על איראן מאז נחתם הסכם הגרעין בשנת 2015, עכשיו הנשיא טראמפ נוקט צעד רציני, משמעותי, למרות שיש גם פה בהסדר הזה, בסנקציות הללו, חורים מסוימים, יש עוד 8 מדינות שיכולות לסחור עם איראן בתחום הנפט, כשהמטרה היא להבטיח שמחירי הנפט לא יעלו בין לילה, אז בהחלט סנקציות חריפות, אבל גם עם חורים, והאיראנים אומרים אתמול, אנחנו נערכים להתמודד עם כל הסנקציות הכלכליות האלה, עם כל האתגרים הכלכליים האלה שארצות הברית מעמידה בפנינו, עם אותה מלחמה כלכלית אמריקנית. میگن بله ایران تحریم دور میزنه بله ما اعلام میکنیم ما تحریم غیر قانونی ظالمانه شما رو با افتخار تمام دور میزنیم
עכשיו לעניין הבא. איש העסקים לב לבייב הוא אחד המעורבים בהברחת יהלומים בשווי מאות מיליוני שקלים, 300 מיליוני שקלים ליתר דיוק. לבייב שוהה כעת ברוסיה, הוא עצמו טרם נחקר. הבוקר עצרה המשטרה שישה חשודים בפרשה הזאת וצח שפיצן. אז מן הסתם רוצים גם להגיע ולחקור אותו. הוא עצמו מגיב לפרשה הזאת? בוא נגיד שהחברה שלו מגיבה לפרשה בשמו, והחברה מוסרת שהיא לא מכירה בכלל את האירוע, ושלוואי והחברות שבשליטתו פועלות בהתאם לנורמות הראויות, תוך הקפדה על ציוד לחוק, והם מקווים שהנושא יתברר במהרה, והחשדות יתבררו כמשוללי בסיס. מה שצריך להגיד בהקשר הזה, שלוואי כנראה ידע שיש חקירה סמויה כנגדו במשך מספר חודשים, אפילו יותר מכך, והוא לא כל כך טרח להגיע לארץ, ובמשטרה חושדים שהעובדה שהוא ממשיך לשוט ברוסיה ולא להגיע לכאן, היא בתוך ניסיון לברוח מאותה חקירה, חקירה שמתמקדת כאמור בחשדות חמורים להברחת יהלומים במאות מיליוני שקלים, ככה שיהיה מעניין מאוד לשמוע את התשובות שלו באופן אישי לפרשה הזאת. כן, וצריך לציין שהחקירה הזאת, אמרת החקירה הסמויה, התבצעה במשך כמה חודשים בשיתוף פעולה עם רשויות שונות מחול. כן, בהחלט, גם עם רשויות שונות מחול, וגם כאן בארץ זה רשות המיסים ביחד עם המשטרה, וכן, כאמור, יש גם שיתוף פעולה עם רשויות בחול, וייתכן מאוד שישראל תפנה בבקשת הסגרה, כדי שלוייב יגיע לפול הארץ, וייתן את התשובות לשאלות. היום, במהלך היום, בשעות הקרובות, יובאו שישה חשודים נוספים להערכת מעצר בבית משפט השלום בראשון לציון, וישנם נחקרים נוספים בפרשה, שייתכן שגם הם יגיעו אל החקירה, ויש להם קרבה כזאת או אחרת ללוייב, לאותם חשודים. אוקיי, לאט לאט נבין את גודל הפרשה הזאת יותר ויותר. תודה לך, צח. תודה רבה. כעת למעט פוליטים. ראש הממשלה נתניהו נותן אור ירוק לקידום חקיקת חוק עונש מוות למחבלים שיזמה ישראל ביתנו. זה חוק שכבר עבר קריאה טרומית, מאז הוקפאה חקיקתו. ההחלטה של נתניהו סוכמה בישיבה של ראשי מפלגות הקואליציה לבקשתו של השר בנט. וזאב קם, כתבנו בכנסת, בהמשך להתקוטטות שאנחנו שומעים בשעות האחרונות הנוספת של ליברמן ובנט, בנט אומר זהו חוק לא כל כך חשוב, אבל בכל זאת מבקש לקדם אותו. נכון, רינת. בעצם בנט אומר לליברמן ככה בעקיפין, אם אתה מאשים אותי שאני מטרפד את חוק עונש מוות למחבלים, אז הנה, אני מבחינתי אפילו פניתי לראש הממשלה ואמרתי לו בוא נקדם את החוק הזה. יושב ראש ועדת חוקה של הכנסת, ניסן סלומיאנסקי, איש הבית היהודי, אני מתחייב בפניך, הוא יקדם את החוק הזה אצלו בוועדה כמה שיותר מהר, כדי שלא יהיה לך תירוץ לטעון שהבית היהודי הוא זה שמעכב את החוק הזה. וצריך להגיד גם באופן אמיתי שהחוק הזה עבר בקריאה טרומית כבר לפני כמעט שנה, בחודש ינואר. הסיבה האמיתית שהוא עוכב עד היום זה כי הייתה החלטה שעד שהקבינט לא דן ומאשר את החוק הזה, אז הוא לא מתקדם בכנסת. ראש הממשלה באופן די מפתיע מוכן להפשיר את החוק הזה ולאפשר לו להתקדם, למרות שהשב"כ, אנחנו יודעים, מתנגד לחוק הזה. וצריך להגיד עוד דבר אחד בהקשר הזה לסיום, זה חוק עונש מוות על חוק שכבר קיים. גם היום יש עונש מוות, פשוט צריך שבית המשפט יחליט פה אחד לגזור עונש מוות על מחבל. החוק יאפשר לגזור עונש מוות גם ברוב של החלטת השופטים. אוקיי, בוא נלך לאור ירוק נוסף שמתקבל היום. חוק גדעון סער, ככה מכנים אותו, זה שבוע אחרי כל הפרשה שגדעון סער התערבב בתוכה, שזה בעצם בסופו של דבר, אם הוא יעבור, יצמצם את האופציה של הנשיא על מי להטיל את הרכבת הממשלה. באופן תיאורטי זה נכון, אבל צריך להגיד, עד היום הנשיא מעולם לא הטיל את הרכבת הממשלה על מישהו שהוא לא ראש מפלגה, אבל הוא גם לא יוכל מעכשיו, אם החוק הזה אכן יעבור. וצריך להגיד שהיום גם השר משה כחלון מודיע שהוא מתכוון לתמוך בחוק הזה, גם הוא מאשר את מה שאמר נתניהו. אכן הייתה פרצה, ועכשיו אנחנו נתקן את הפרצה הזו ונאשר את החוק, וזה הולך להגיע מהר מהר, רינת. כבר ביום ראשון הקרוב בוועדת שרים לחקיקה יצביעו, יום רביעי הוא כבר יגיע, אולי אפילו בשני, לכנסת. אנחנו נראה פה חקיקה, בשבועיים שלושה הסיפור הזה יהיה מאחורינו. חגיגת פזק. תודה רבה לך, זאב קם. תודה. עכשיו למופע של רון קובי, ראש עיריית טבריה החדש. המופע שלו ממשיך גם היום, הוא טרם נכנס לתפקידו באופן רשמי, אבל אחרי שתקף מילולית את כתבנו והוציא נגדם צו נגד הטרדה מאיימת, היום הוא התפרץ באמצע דיון הוועדה לביקורת המדינה, הנה. אני אגיד לך את האמת, הרי דיני נחרץ פה, רון זה מחור מראש, אמרתם, הכל מחור מראש, שהאיש הזה בא לפה, הוועדה הזאת היא הוקמה, מי הוא מביא לתובת האיש הזה? יש את הבעיה, אתה אומר לך את האיש הזה? תודה רבה לך, אנחנו מברכים אותך על בחירות, אבל לא תגיע לחוק, אתה תגמור בצד, אני אומר לך, בגלל זה, הייתם זה, בגלל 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 ז
אתה תגור בכלא. אתה תגור בכלא. אני אומר לך את זה. מכיר אנשים. טוב, תודה רבה. אוריה אלקיים, בוא נסביר, זה דיון שמתקיים היום בכנסת נגד ההתנכלויות שחווים מבקרי העיריות, ואולי זאת דוגמה טובה למה צריך לעשות דיון שכזה. כן, צריך לומר, מיקי זוהר ורון קובי נכנסים שעה לאחר תחילת הדיון הזה. מיקי זוהר מצעיר, הבאתי אותו לכאן ואני דורש שתיתנו לו גם את זכות הדיבור. הם מתיישבים ואז זמן קצר לאחר מכן הם עושים בדיוק מה שהוועדה ניסתה למנוע ומדברים שניהם נגד מבקר העירייה, נגד מבקר עירייה טבריה. זה מתחיל בכך שמיקי זוהר אומר שמבקר העירייה חרג בסמכותו לבקר מועמד לראשות העיר בזמן שהוא בכלל לא ביקר את ראש העיר המכהן באותם ימים, ואז זה המשיך כשניתנה זכות הדיבור לרון קובי עצמו, הוא מדבר ותוקף בחריפות את המבקר שנכח באותה ישיבה. הקרינו לטובתם את הסרטון הוולגרי, צריך לומר, שבו רון קובי מתבטא בחריפות נגד מבקר העירייה, ואז לאחר מכן, לאחר שרון קובי מתבטא בחריפות, קם מיקי זוהר ואומר לו בוא נצא. כמו שראינו, הדיון הזה מחור. צריך לומר, מופע אימים כזה של מיקי זוהר, חבר כנסת מהליכוד שהביא איתו את רון קובי לדיון ולאחר מכן יצא בטריקת דלת, ודבר שאנשי הוועדה התקשו לקבל אותו, וזמן רב לאחר שהם יצאו מהחדר הם חיזקו את מבקר העירייה והבטיחו לו שהם יעמדו לצידו לאורך כל הדרך. לפחות זה. לפחות. תודה רבה לך, אוריה. תודה. ניסיון פיגוע בקריית ארבע. מחבל ניסה לדקור חייל ונוטרל. זה קרה מוקדם יותר היום. כרמל דנגור, ובזכות ערנות של לוחם שהיה בשטח, הוא בעצם מזהה את המחבל ומנטרל אותו, כי הוא זיהה את העובדה שהוא מנסה לדקור אנשים נוספים שהיו שם באזור. נכון, ערנות וחדות של לוחם מגדוד 13 של גולני, ובעצם מה שקורה זה שסביב השעה 12 היום מגיע מחבל תושב עיירה פלסטינית סמוכה לתחנת הדלק שבצומת אליאס בכניסה לקריית ארבע, זירה שאפשר לומר שהיא למודת פיגועים. אותו מחבל מנסה לדקור, הוא מגיע, מנסה לפתוח מכוניות של ישראלים ומנסה לדקור גם אזרחים וגם איזשהו קצין מהחטיבה המרחבית שיושבים בהן. ואותו לוחם באמת של גדוד 13 של גולני מזהה את ההתרחשות ויורה במחבל בפלג גופו התחתון. המחבל עצמו נפצע קל עד בינוני ופונה לקבלת טיפול רפואי בבית חולים בירושלים. מלבדו אין נפגעים נוספים בניסיון הפיגוע הזה. וטוב שכך. כרמל, עכשיו אנחנו לצערנו הרב בעדכונים של כמה תאונות, כמה אסונות. נתחיל מהעדכון שלך לגבי התאונה אמש בכביש 90. היום מוארך מעצרו של נהג המסעית שטוען שבעצם מי שאשם בתאונה זה המיניבוס. נכון, אתמול בערב דיווחנו שאותו נהג מסעית שהיה מעורב בתאונה קשה מאוד אתמול בצפון בקעת הירדן בכביש 90, שותק בחקירתו ולא משתף פעולה עם החוקרים. היום כבר יש לו גרסה והוא אומר ככה: המסעית שלי היא מסעית כבדה ונסעתי כאן באיזשהו עיכול שהוא עיכול חד, בעקבות העיכול הזה המסעית שלי סטתה קצת מנתיבה, אבל מי שאחראי לתאונה הזו הוא נהג רכב ההסעות, הרכב השני, שבמקום להמשיך ולנסוע ישר או לסטות ימינה, בחר לסטות לכיווני, וככה בעצם נוצרה אותה התנגשות שהובילה לתוצאה הטרגית של 6 הרוגים ולא פחות מ7 פצועים. נקודה משמעותית נוספת היא שאותו נהג מסעית לא חשוד בהריגה, הוא חשוד בגרימת מוות ברשלנות, אבל לא רק, הוא חשוד גם בשיבוש הליכי חקירה, וזה למה? המשטרה טוענת שהוא בעצם ניסה להוציא את כרטיס הזיכרון מתוך המצלמה שמותקנת במסעיתו, מצלמה שתיעדה את התאונה הזאת, ובכך בעצם ניסה להעלים ראיות ולשבש חקירה. אז כאמור, הוא חשוד בגרימת מוות ברשלנות, לא בהריגה, ובשיבוש הליכי חקירה. מעצרו הוארך היום ב3 ימים. תודה רבה לך, כרמל. אנחנו נמשיך לעדכונים לגבי התאונה הקשה בים המלח בשבוע שעבר, שבה נהרגו 8 בני משפחת אתר. היום הותר לפרסום שמו של הנהג הפוגע, לורן אנקרי, בן 52. בית המשפט העריך היום את מעצרו בעוד שבוע, ואיציק זוארץ מתחזק את הערכה שהוא נהג תחת השפעת סמים.
נכון רינת, על פי הדברים שעולים היום במהלך דיון הערכת מעצרו של לורן אנקרי, הנהג הפוגע בן 52, מתחזק את הערכה שהוא היה תחת השפעת סמים כאשר ביצע את העקיפה על כביש 90 בשבוע שעבר והתנגש חזיתית ברכבה של משפחת אתר וגרם למחיקתה של משפחה שלמה, זוג הורים וששת ילדיהם שנהרגו בתאונה הזאת. ומהדברים שעולים מהדיון אנחנו מבינים שככל הנראה התוצאות כבר בידי המשטרה, בדיקת הדם שנלקחה מהנהג במהלך החקירה, במהלך השעות שלאחר התאונה הזאת. נציג המשטרה מציין גם שאנקרי משבש את החקירה, מעכב אותה, לא מאפשר לשוטרים לחקור עד הסוף את התאונה הזאת. וצריך לומר שהשופט מעריך את מעצרו בשבעה ימים, עורכי דינו מערערים והמעצר הזה מקוצר לארבעה. ויכולנו לשמוע גם את רעייתו של אנקרי אומרת, חרב עלינו עולמנו, הוא את העונש שלו כבר קיבל. תודה רבה לך איציק. טל מור, נהג הרכב שפגע ברוכב האופניים שניאור חשין בתאונת פגע וברח לפני יותר משמונה שנים, שוחרר היום בשעות הצהריים מהכלא. וכן ביאר כתבנו, הוא למעשה משוחרר, קוצר עונשו חמש שנים לפני הזמן, והפרקליטות בוחרת היום שלא לערער. כן, שלום לכם, מכאן מכלא חרמון משתחרר היום טל מור, אותו נהג שדרס והפקיר את רוכב האופניים שניאור חשין, בנו של השופט מישאל חשין, וזה קורה אחרי שהוא מרצה 7 שנים מתוך 12 שנות המאסר שנגזרו עליו. לפני כשבוע התכנסה ועדת השחרורים בשביל לדון בקיצור עונשו. תחילה הפרקליטות וגם משפחתו של שניאור חשין התנגדו לשחרור הזה, אבל הוועדה החליטה לקצר את העונש בשל התנהגותו הטובה של טל מור במהלך תקופת המאסר. ובחלוף שבוע מי שלא הוגש ערעור על ההחלטה הזו משתחרר היום. טל מור בצאתו מבית הכלא הוא מביע שוב חרטה וצער על המעשה שהוביל לתאונה הקשה הזו. הוא אומר שכעת הוא רוצה לשקם את חייו, לפתוח בחיים חדשים, ושהוא גם משתדל למרות השמחה האישית שלו שלא לשמוח יותר מדי, כי הוא יודע שעדיין יש משפחה שכואבת מאוד, וגם השחרור הזה בוודאי אינו מקל עליהם. בואו נשמע דברים שאמר מיד עם שחרורו. אני מלא בחרטה על ההתנהגות שהייתה לי, על הילדותיות שלי. את האשמה הזאת אני סוחב כל יום, אני סוחב אותה כל החיים שלי. אני כן התבגרתי, אני השתניתי. ואני כן רק יכול להבטיח דבר אחד, שאני אעשה את כל מה שאני יכול כדי להיות באמת בן אדם יותר טוב ולהועיל לחברה. זהו, תודה רבה, אני מבקש את הפרטיות שלכם, לי ולמשפחה שלי, תודה רבה. מה רוצה מתחת כאילו? מכאן לסדרת הכתבות שלנו, לא ארץ לזקנים. כמעט כל קשיש מגיע לרגע שבו הוא מרגיש שהוא לא יכול לחיות עוד בביתו ושעליו לעבור לדיור מוגן או לבית אבות. כאן מתחיל הקונפליקט הזה. דיור מוגן הוא פתרון לעשירים בלבד. בבתי אבות לעתים הקשישים נאלצים לחלוק חדרים. אז על הקושי ועל הדילמות הערב בפרק השני שלנו בשמונה, הנה קטע קצר מכתבתו של אלון שרבית. יפה המכון כושר. כן, ויש בו הרבה מאוד אנשים שמתאמנים. כשנכנסים לאחוזות המפוארות של הדיור המוגן עם חדרי הכושר המושקעים, החוגים והסטלבט סביב השעון, מי זוכר בכלל שיש בדידות בגיל? לא משעמם פה לרגע. יש הרבה יותר פעילויות מכפי שאפשר לנצל. נכון זה עולה כסף. נכון שאתה צריך אמצעים בשביל זה. אבל בשביל זה עבדנו כל החיים. ספירה שלום. זה גן עדן. מי אמר לשלום? המקום הזה הוא גן עדן. אני לא יכולה להגיע לפה. אני בת 60, אני כבר לא אגיע לפה. כשמנסים באמת לקמצן ומנסים אפילו על סכומים קטנים, כשמדובר על סכומים קטנים, זה לא לעניין. אז אני אומרת לך שאני מאחלת לבנים שלי, לילדים שלי, להגיע לפה, בסדר? לא לי, אני כבר לא אגיע לפה. אך. עבר לך בראש ללכת אולי לאיזה מוסד. יופי, יש לך 800 אלף שקל? יש לי פה קרטון, איפה שהייתי. זה דיור מוגן, נכון? זה דיור מוגן, כן. הייתי שם, אני לא... תראה, כשרואים את התמונות האלה עושה חשק להיות זקן. נכון. אבל אתה אומר זה רק אפשרי למי שיש לו כסף. בוודאי. והרבה כסף. זה עסק טוב. זה ערב בשמונה. פרשת חשוקג'י לא יורדת מסדר היום. חודש לאחר מותו בקונסוליה הסעודית באיסטנבול, בניו של העיתונאי הסעודי מתראיינים בפעם הראשונה, ובעיקר מביעים רצון לראות את אביהם מובל למנוחות. All what we want right now is
to bury him in Al-Baqiyah within Medina with the rest of his family in Saudi Arabia. In Saudi Arabia, yes. I really hope that whatever happened, it was just it wasn't painful for him or something like that. יואב זהבי, אז הם עדיין לא יודעים בדיוק מה קרה לאבא שלהם וגם לא איפה הגופה שלו. כן, והיום רינת, גורם רשמי באנקרה, אומר שהטורקים ניסו לטייח את החקירה ושלחו, שהסעודים סליחה ניסו לטייח את החקירה, שלחו שני נציגים לאיסטנבול כדי שיעזרו בנושא הזה, וממש מוקדם יותר היום מועצת זכויות האדם של האו"ם מתכנסת בשוויץ, ארצות הברית ממשיכה לגנות את הרצח, מבקשת חקירה שקופה, וגם הסעודים מתבטאים שם, הם אומרים שהם יעשו הכל כדי להביא את הרוצחים לדין. ואם נחזור לראיון, זו פעם ראשונה בעצם ששני בניו הבכורים של חשוקג'י מתייצבים מול המצלמות. זה היה ראיון די מרגש לרשת CNN, הם דיברו גם על מי היה אבא בשבילם, וסיפרו על הרגעים אחרי שדיווחו להם שהוא ככל הנראה מת, ועל הקושי שהיה עד שבעצם הייתה הודעה רשמית של הסעודים בנושא הזה. אחד מהבנים, אבדאללה, הסביר מי היה ג'מאל חשוקג'י בשבילו, בואי נשמע. He's... I would say the truth, like a basic human, just a good person, as simple as that. And he was very brave. He was always out there. Like for me, he was like a rock and roll star and as a journalist. Like. אוקיי, אז אנחנו שומעים באמת שהמתח בין טורקיה לסעודיה נמשך וממשיך להתקיים. קוראים לחקירה שקופה גם בארצות הברית, ואיפה עומדת החקירה כרגע? כרגע הסעודים עדיין ממשיכים בשלהם. הם מתעסקים עם צוות בשלהם בחקירה, חלקו נשלח לטורקיה. הטורקים מצידם טוענים שהצוות הזה לא מבצע את החקירה כמו שצריך, כמו שהטורקים מצפים מצידם, ועדיין אנחנו מדברים על כמה חקירות מפוצלות, שעל כל הסיפור הזה כמובן מפקחים האמריקנים. תודה רבה לך, יואב זהבי. תודה רינה. עכשיו אלינו, עוזי בר ציון ואלעד סרדנאיוף, הם ההרוגים בפיצוץ שאירה אמש בשכונת התקווה בתל אביב, שניהם משתייכים לארגון הפשע של האחים מוסלי, דניאל אלעזר. היום אנחנו כבר יכולים לומר שאותו מטען, זה היה אותו מטען שגרם לפיצוץ במכונית, היה למעלה מקילוגרם, וכעת המשטרה חוששת מתגובת נקמה של ארגוני פשע. כן, רינת, אז ממש מאחורינו התקיים אתמול אחד מפיגוע, אולי חיסולי החשבונות, אחד הגדולים שגם תושבי שכונת התקווה זוכרים, עוזי בר ציון ואלעד סרדנאיוף, שני אנשים של יוסי ושי מוסלי שנמצאים בחול, הם אלה שנרצחים ככל הנראה במסגרת סכסוכי ארגוני הפשיעה. יוסי ושי אמנם, כמו שאמרנו, נמצאים בחול, אבל בר ציון הוא האיש שאחראי על הזרוע המבצעית של הארגון של מוסלי, הוא זה שמנהל כאן את כל האופרציה בשבילו, את כל החיילים, ואתמול הוא נרצח אחרי שהוא מבלה במשחק באצטדיון המושבה של קבוצתו בני יהודה. לאחר מכן הוא מגיע לכאן לצומת הרחובות לחי ואצל, ואז ככל הנראה הוא היה במעקב, ופיצוץ מאוד גדול לא משאיר לו ולסרדנאיוף שום סיכוי. המטען עצמו שהשתמשו בו כדי לחסל את השתיים, זה מטען שאומרים לנו שלא ראו הרבה זמן, לא מדובר במטען חבלה רגיל, אלא במטען זרחני שגרם ללהבה, גרם לכך שהפיצוץ הזה היה כל כך גדול בעוצמתו, ככה שגם עסקים שהיו כאן מסביב נפגעו כתוצאה מהירי הזה. ועכשיו החשש הגדול הוא במשטרה, שכמובן התקיים, התבצע פעולת נקם. מוסלי מסוכסך עם לא מעט ארגוני פשע, גם יאיש, גם בן כהן, גם בעבר משפחת אברג'יל, הרבה מאוד ארגונים שהם היו מסוכסכים איתם, ככה שמבחינת המשטרה לכל אחד מהם יכול להיות המניע והרצון לבצע את פעולת הנקם הזה. בכל אופן, צו איסור פרסום מוצא כרגע על פרטי הפרשה הזאת, ובמשטרה ינסו לעשות הכל על מנת לעצור את החשודים. תודה לך דניאל. ובמעבר חד, חגי הקניות של נובמבר, אוטוטו כבר כאן. השבוע שופינג IL, אחר כך הרווקים הסיני בעוד שבועיים, בלק פריידיי, ואחר כך סייבר מנדיי. בדואר ישראל מצפים לסדר גודל של 15 מיליון של חבילות. ועמית תומר, נגלה לא רחוק מאיתנו אותו מפעל שאליו אמורות להגיע חלק מהחבילות לפחות. יעמדו בזה? דואר ישראל יעמוד בזה?
תשמעי רינת, אז כמו שאמרת, בדואר ישראל כבר מבינים מבעוד מועד שחודשים נובמבר ודצמבר הולכים להיות עמוסים, עמוסים מאוד, והם כבר התחילו להיערך לטירוף הקניות בשורה של חגי הקניות שאת ציינת. היום הם עושים איזשהו מפגש שבו הם רוצים להראות את ההיערכות שלהם, וגם נותנים לנו ככה צפי למה צפוי לעבור במחסנים האלה בתקופה הקרובה. אז כמו שציינת, למעלה מ-15 מיליון חבילות צפויות להגיע לארץ במהלך חגי הקניות במשקל של למעלה מ-3,000 טון, שזה גידול של 10% לפי הציפיות לפחות מהשנה שעברה, חודשים נובמבר דצמבר לעומת נובמבר דצמבר אשתקד. בדואר ישראל אמרו היום באמת בתגובה לשאלה המתבקשת, האם יצליחו להתמודד עם כל המבול של חבילות הזה, שהם נערכים, הם כבר תגברו משמרות, ולא רק במרכז הסחר המקוון אלא בכל שרשרת ההפצה, כדי שבכל שלב ושלב תוכל להיות יעילות גם כשכמות החבילות גדלה משמעותית. הם יפתחו עוד 50 נקודות מסירה, בסך הכל יש משהו כמו 1,000 ברחבי הארץ לקהל הרחב כדי לנסות להתגבר עם התורים. חוץ מזה, עוד נקודה מעניינת זה שגם הייצוא רינת צפוי לגדול, זה ככה אולי טוב לכיס שלנו הישראלים. יש הרבה עסקים קטנים ובינוניים שמוכרים את המוצרים שלהם באינטרנט דרך חברות השילוח. צריך להגיד, זה ביג דיל בשבילנו בארץ נושא החגים האלה, אבל יש מדינות שאצלם זה ממש אירוע קדוש ולא רק ברשת, ככה שבאמת גם הם צפויים להרוויח יותר, 20% יותר הייצוא. בנוסף לזה, בשבילנו הצרכנים יש גם שיתוף פעולה שהכריזו עליו היום עם אלי אקספרס, מבטיחים שם שמי שיזמין בימים 11-12 בנובמבר, שזה חג הרווקים הסיני, חבילות מהאתר, יזכה לשילוח מהיר תוך 3 ימי עסקים מרגע שהחבילה הגיעה לארץ, נחתה פה, היא תגיע למרכז השילוח של דואר ישראל, ועל המשלוח הזה הם לא ייקחו עלות נוספת. זאת אולי כדי באמת להילחם בתדמית השלילית ובתחלואים שיש בדואר, שלפעמים גורמים לחבילות מה לעשות להתעכב והופכים את המשלוח באינטרנט לפחות אטרקטיבי. ובכל זאת יש נקודות שצריך להתעכב עליהם ולהגיד שאנחנו הישראלים מאוד אוהבים לקנות באינטרנט, בין 15 המדינות בעולם מבחינת קניות, אבל הרגולציה פה עדיין לא מספיק מתקדמת בתחום, וזה כן יוצר עיכובים, מנסים לפחות ביוזמות פרטיות כרגע לפצות עליהם. נראה מה יקרה אחרי שיופרט גם. תודה רבה, עמית תומר. תודה. רפורמת השמיים הפתוחים הובילה לשחיקה במחירי הטיסות, ובעוד שחברות הלוקוס, טיסות החסך, מציעות עוד ועוד אופציות כשרוצים לתפוס טיסת פנים, המצב שונה לגמרי. מחירי הטיסות לאילת ומאילת נותרו גבוהים, וזה בעיקר בשל העובדה שפשוט אין תחרות. ושרון עידן, אתה יצאת הערב לבדוק את אותו דואופול ולראות האם יש איזושהי בשורה שמשהו ישתנה בקרוב בעניין הזה. כן, רינת, ערב טוב לך משדה דוב. היום בחדשות הערב בעצם ננסה לברר מדוע הטיסות לאילת וממנה לתל אביב כל כך יקרות. כל זה קורה בזמן שהשמיים הפתוחים עושים את שלהם. אנחנו רואים היום טיסות מאילת, בעיקר מהשדה החדש בעובדה, לכל רחבי אירופה ב-20, 30, 40 אירו לכיוון. אגב, בשבוע שעבר הייתה אפילו טיסה ללונדון ב-89 שקלים בלבד, אבל בזמן הזה טיסה של 33 דקות בין תל אביב לאילת מתחילה ב-200-250 שקלים, ובעיקר מגיעה ל-300-350-377 שקלים, כלומר $200 ויותר לכרטיס הלוך חזור לכניסה של חצי שעה 40 דקות. מדובר באיזשהו כשל שוק בשתי חברות בלבד למעשה שפועלות בקו הזה. האם הדבר הזה משפיע על התיירות לעיר הדרומית, והאם האילתים מבינים שלא כדאי להם בכלל להגיע למרכז הארץ, כי הרבה יותר קל להגיע למרכז לונדון או למרכז פראג? כל הדברים האלה כאמור היום במהדורה שלנו בחדשות הערב, והנה מה שחושבים חלק ממי שנוסעים בקווים האלה. כדי לבקר את משפחתי, אני ושלושת ילדיי, אני יקירי ושלושת ילדיי, נלצים לשלם סכום דמיוני, דמיוני ביותר של 800 כפול 5. תעשו את החישוב בעצמכם על איזה סוף שבוע או חופשה חלומית בחול הייתם עושים בסכום הזה. ובמיוחד כשאני מביטה בעיניים קלות בשדה התעופה עובדה, כשאני רואה טיסות לברלין ב-17 אירו, טיסות לוורשה ב-9.90 אירו, בדקתי היום, תודה ששאלתם. צודקת. הגענו לתחזית מזג האוויר. מחר וביום רביעי ירדו גשמים מקומיים בכל הארץ, ביום חמישי עדיין ייתכן גשם מקומי קל בצפון הארץ ובמישור החוף.
וזהו, עכשיו אנחנו סיימנו. מערכת כאן חדשות ממשיכה להתקן אתכם כל הזמן בכאן רשת ב', באתר שלנו, בפייסבוק ובטוויטר. חפשו כאן חדשות מיד אחרינו. מבט לאחור עם אורי לוי ושרון וקסלר. שיהיה לכם המשך יום טוב. להתראות.